טובים איתנו, ואנחנו עושים משהו טוב, אנחנו עושים משהו מדהים. ואני רוצה להזמין את מור גלבוע, מנכ"ל מגמה ירוקה, ואת עופר סיוון, מוביל מאבק האסדות, איתן מגמה ירוקה, לעשה דברים. אתה רוצה לעשות דברים? כן. יאללה. שלום חברים. אני חושב שהגיע הזמן שנשנה את הדברים במדינה שלנו ונעבור לדמוקרטיה ישירה, ושסוף סוף כל אחד מאיתנו במדינה הזו יוכל לבחור. ערב טוב! חבר כנסת בעצמו, ולא ייתן למפלגות להחליט בשבילו מי יהיה חבר כנסת שיצטרכו לרוץ אחריו בשביל להכריח אותו לחתום על כל מיני דברים שהם בניגוד לאינטרסים של הציבור. אנחנו רוצים שנתאחד, נאחד כוחות, וביחד נצליח להחזיר לעצמנו את הדמוקרטיה הישירה. בהצלחה חברים. חברות וחברים, לצערנו, בתקופה האחרונה אנחנו בעיצומו של סרט ההמשך. לכן אנחנו עומדים פה יחד, אלפים מכל הארץ, כדי להבהיר. אבי, לא ניתן להסדה לקום עשרה קילומטרים מאחור. לא התכוננתי, לא התכוננתי. תהיה ספונטני. אז זהו, שאני לא צריך להתכונן, זה כזה זועק. שהעם צריך לבוא ולעשות את השינוי ולהשפיע. ולייצר פה באמת דמוקרטיה ישירה, כי יש כל כך הרבה קטנות של ביקורת. ורצון לשנות, ואנשים יושבים בסלון ואומרים עכשיו את המערך הגדול והם נמצאים פה. וחבל, ויש פה את כל העם שהם עושים ימים כלילות בשביל להביא את הדברים האלה לביצוע. הלכה למעשה, אז בואו בהמון אחר. ואם לא, כל העם דרך האפליקציה או דרך האתר, כי הוא עלינו שווה. לא ניתן אינטרס כלכלי לסכן את החיים שלנו. להפלא ביום שני, יש לנו אירוע הסברה על כל הנושא של מאבק הגז. אני רוצה להסביר למה האסדה שמתוכננת גדולה מדי ומסוכנת מדי, למה האסדה שמתוכננת יקרה מדי, ואיפה עושים עיגול פינות וחוסכים לטייקונים על חשבון משלם המיסים. כל זה, וגם האפשרויות שלא נשקלות בכלל, לעבור לשימוש נכון בגז ולכלכלה מבוססת גז, פלוס הקמה מהירה של אנרגיה מתחדשת. כל זה מחר באירוע בפלט, ריבל 25 לא מחר, יום שני. יום שני, יום שני, עד שאתם רואים את זה, זה בטח מחר. יום שני, השלישי לתשיעי, 18, מספר יפה, כפולות של 3. כן. בעברית וצרפתית זה יהיה. יהיה תרגום לצרפתית, במדרש לאנגלית, כדי שנוכל כולנו להבין במה אנחנו עומדים ובשביל מי אנחנו עבדים. ערב טוב! איזה אדירים אתם, איזה אדירים אנחנו! קוראים לי מור גלבוע, אני פעיל סביבתי וחברתי ומנכ"ל מגמה ירוקה. התחלתי להיות אזרח מעורב כאן בתל אביב יפו לפני 10 שנים, כשהובלתי מאבק של תושבים להנחת כיכר דיזנגוף בלי חניון מזהם ומיותר מתחתיה. כאן למדתי שאנחנו כאזרחים יכולים להשפיע ולשנות את המציאות של החיים שלנו. כאן הבנתי שגם אם הדרך ארוכה, כשאנחנו צודקים, אנחנו בסוף מנצחים. כאן למדתי בפעם הראשונה שפעולה שיוצאת מהאחד, דאגה ואכפתיות, היא פעולה משנת מציאות, ובסופו של דבר היא הרבה יותר חזקה מהטייקונים, מהלוביסטים, ומכל הסכמי... לא קרוב ולא רחוק, זה מה שאני אומרת. תמיד במקום הנכון. למה אנחנו צריכים את זה? זה 100 מטר או 10 מטר או 120? שמיים, המקום שבו אין יום, לילה, כל הכיף שבו אין לילה, אבל לא נשאר, לא נשאר, אני משקיע על כל היופי והתקשיב.
שקוראים לוויתן, קרוב מדי לחוף. אני רוצה להגיד לכם, אם יש משהו אחד שאני לא רוצה להריח בחיים שלי, זה גז של לוויתן. אין לי פיני שישאר לי את הפאנץ' הזה, אז אם זה לא מצחיק, זה אשמתו. הקיצור שנצליח, וזה זה הכל. תודה רבה ובהצלחה!